היי לה. מתרגשת, אה? גם אנחנו. עוד שנייה זה קורה. החלטנו לנסות להכין אותך כמה שאפשר, בזמן הקצר שנותר. מוכנה? על שרשרת חיול? את שמעת? אבל רגע לפני הכל, שעון. את מתכוונת לקחת את האחד שאבא רפי קנה לך במתנה? כי את צריכה אחד. או שאת מעדיפה שכיבות צמיחה. מה זה? למה יש עלייך טלפון? וואי, אמרתי לפתוח שעון, מה את רוצה ממני? יאללה, מחפשת אותי, מתנכלת. איפה היא פותחת? יאללה, מי שעברתי בש"ג הזה, את משטרה צבאית עליי. לא צריכים לחפש. אי אפשר ככה מהמילה לעבוד. לא, לא מאמי, אני המפקדת שלך. יופי. בחזרה לשרשרת החיול. כן, גם את תגיעי לאוטובוס. תרגישי חופשי לבכות ביחד עם כולן. השמועות מספרות שבימינו מחלקים גם סנדוויץ' ושוקו. וכן הילה, אנחנו יודעים שאת רגילה לאוכל של הבייקרי, we like you too, כל המסעדות של אייל שני ומה לא, אבל האוכל בצהל, תראי. אני לא יכולה לאכול כלום. טוב, אז תפסיק לומר לי, תעביר סחיטה. מתנות קטנות, מי שהוא שלח לי מתנות קטנות. אחרי זה מספרים, למה עוזבים אותם לשקם? כן הילה, ישימו לב, וכן, את מפחדת בצדק. יאללה, נקסט. מסתבר שבימינו תעברי בשרשרת החיול גם דרך רופא שיניים. אז לא לשכוח חוט דנטלי. נכון מאוד. זריקת טטנוס. כואב בעיקר למחרת. יופי של נושא שיחה עם החברות החדשות לחדר. בשלב הבא ייקחו ממך גם טביעת אצבע. נקווה שזו הפעם הראשונה והאחרונה בחייך. אלא אם כן תעבדי בהייטק ואז זה משהו אחר. כן, גם דגימת דם לטובת DNA. אחד הרגעים החשובים ביותר בשרשרת החיול שישפיע על כל השירות שלך. צילום תמונת החוגר. הילה, מותר להצטלם רק פעם אחת. להתאמן מול המראה זו לא בושה. בתחנה הבאה תצטרכי לאמת כמה נתונים. קצת פרטים אישיים, קצת שאלות. בשלב הזה כבר הרוב מאחורייך. והנה את כבר מקבלת דיסקית וחוגר. הדבר הראשון שאת עושה זה כמובן לצלם תמונה ולשלוח לאמא זהבה, שתשלח לדודה ורד, שתשלח לכולנו. זה הרגע שאת רצה לבחור מדים. חשוב שתדעי שהרמטכ"ל החדש החליט שמדי א' זה כבר אאוט. לכן רוב היום תסתובבי עם מדי ב'. אתם פעם אחרונה הביתה? זה חודש. נו, אז מה פלא? אתם כבר חודש במדי ב', זה שק, אין לכם שמץ מה קורה בפנים. לא נכנס למדים. בנות, מדי א' לא משקרים. במיוחד הכפתור הזה שפה, ישר מלשיל, כפתור משת"פ. גם לי יש כפתור משת"פ. לכולנו. ירדוש, כמה את שעלית באמא שלך? 7. יפה. ואילו את רעות? 10. עגול, יפה. ואילו את? עברתי את 30. וזהו, ברמה הטכנית, את חיילת. רגע, זה יותר מדויק, לפחות בצבעים. ועכשיו שהכנו אותך בהקשר הטכני, מה עם הכנה רגשית? אבל אני אתאבד. וככה ישימו לב אליי פה. אם תתאבדי ישימו לב עלייך, אבל לא תוכלי ליהנות מזה, כי תהיי מתה. חשבת על זה? לא אכפת לי. אני הולכת להתאבד ואתם צריכות לדווח על זה שאני איימתי להתאבד. קודם תתאבדי, אחר כך נדווח. כן, כולנו היינו שם, כולנו עברנו את זה ושרדנו כדי לספר. ובאמת לאור הסטייל, הידע והאהבה לתחום, אולי שווה להתחיל לתרגל התארגנות על טיימר? מה את עושה? כולם מחכות בשורה, בצור, עומדות ברכבת. לא, אני צריכה עוד כמה דקות, תהיי לי דעת בבקשה עם הדרקון. דרקון? ברבומה, תצליח, נתקדם. עכשיו, תקשיבי, אנחנו צריכות עוד מלא שניות. קיבלת עוד 30 שניות, יאללה. נו, תת! זכינו בעוד 30 שניות. מה, זה מסוג חפצים. 20. לא, אני צריכה להקפיד על הנקודה, די, יש גבול. פה אני לא אוותר. תקשיבי. טוב, מה קורה? כולם? הרבה זמן. מה זה, איך את נראית? את כואבת להגזים? אני פרנק, תלמדי. יש לך שבת. ולכל החברות שלך מהפלוגה יש שעתיים ביציאה. איזה אטרבי! שקט! בעיקר לאור העובדה שאת השבת הראשונה את גם ככה סוגרת. כבר בשישי, רוצה להספיק? יאללה.
אותך לא מותר ליהנות. עוד שבת אני אעשה לה פה, מה קרה? אחרי מה בטוח רציתי להספיק. מה, אני אסגור פה גם את השבת חסון של בעלי? יאללה. לקובה, אני לא אגיע כבר. יאללה, אני הולכת לעשות לעצמי משהו. לא נתהיה לקובה. יאללה, על המשפון שלו, מחזיק אותי. אני רוצה לעצמי משהו, מחת אותי צורות קצת. חשוב מאוד לא להפקיד מינויה. ובכלי לשתות מים, בכל זאת פלוס אוגוסט. על זפת השמש למדתי 3 שנים רפואה, אבל אני לא הוסמכתי לרופא. הוסמכת, סרגיו, תגיד. זה מה קוראים בשפה מדיצינה, אתה קיבלת זפת השמש. מכה מהשמש? בדיוק. ותמיד להישאר בצד ימין, גם בשביל המזל, וגם כי הטירונות במדינת ישראל. באתי מהפעם. מי ימנית קיצונית? ימנית קיצונית בחץ. זו שנותנת הקשב. למזלך הילה, אם תחזרי רק קצת אחורה, תגלי שכולנו היינו שם. וכולנו רק מחכים שתתקשרי להציק, לבכות, לשאול, וגם סתם לספר חוויות. קח את עצמך בוא נצרח, על מרפסת נרקוד ונשמח, רק שנינו, איך נשמח, רק שנינו. שמע, לכל שאלה יש תשובה, דה מאיפה אתה בא אלינו, ולאן תלך, מי יודע, יש מקום, אי בודד, ואליו אני רוצה ללכת, אין מקום, לפחד, לאבד את עצמי בדרך, לומד מכל מה שהיה, ויותר לא עוצר, לא נוגע בזמן, מחפש לי מהות רגע אושר קטן, יודע, מישהו איתי כאן, מישהו איתי כאן, כמו משוגע לא יודע לאן, כשהרגשתי לבד איך זרקת סימן, יודע, מישהו איתי כאן, מישהו איתי כאן. לא נוגע בזמן, מחפש לי מהות רגע אושר קטן, מישהו איתי כאן, מישהו איתי כאן, איך כמו משוגע לא יודע לאן. כך או כך, הזמן זז, ובסוף גם זה יעבור. טוב, סתמו את הפה. אז זהו, עכשיו אני יכולה לגלות לכם איך קוראים לי. אז אני רוני, אני מכפר ויטקין, אני תכונה בכסף. מה קורה בנות? מילל, מה את בשוק? אני בן אדם. ככה, איך היית רעה מקודם ועכשיו את לא. תראי, מחייכת. נתת לי שבת, קיללתי אותך כשבעצם חישלת אותי, בנית אותי, העברת אותי תהליך. תראי מה זה, מה לא איחלתי לך? פסוריאזיס ובעיות בנפש. הרבה דברים, שיהיה לך פצריה. אני לא רוצה להגיד לך איפה באוזן. תראי, מה זה? עשתה הצגה כל הזמן הזה. אפשר לגעת בה, היא חברה שלי. מה לא איחלתי לך? שיפול עלייך עמוד, שיהיה לך סכיזופרניה, דברים מאוד קשים. שתגלי שהיית ערוץ. ימח שימך, איזה דבר. את חלק ממשהו גדול יותר. וכן, זה אפילו קצת, טוב, הרבה, מרגש. עופו מהעיניים שלי שניכם. אני איתם באותה משפחה. תקעו, אני בא לעוף איתכם. דני זה שתאר אביב, אני עם החבר'ה. אז הילה, אנחנו אוהבים אותך. אנחנו מתרגשים איתך, חוששים איתך, מחכים לשמוע חוויות וסיפורים. ומי יודע, אולי אפילו תהני מכל הסיפור הזה. המשפוחה שמחכה לך כל סופש בבית. ובואי, את תמיד יכולה לפרוש לקריה ולעשות שירות כמו של הטמבלול הזה.